טיול פחות או יותר בציון בסביבות 30 לפרופסור אדם זרטל, זכרו לברכה, שבאמת אנחנו חייבים לו חוב גדול במורשת האדירה והעבודה המדהימה שהוא עשה בחקר של ארץ ישראל כאן באזור. אנחנו קצת נדבר על זה בהמשך, אבל אין ספק שהפרופסור אדם זרטל, כמטייל אני אומר את זה, אני, שיש לי שריטה, יש כאלה שיגידו גרנד קניון בנושא של טיולים פה בארץ ישראל, יוצא עם הספר של זרטל, כאשר הספר של זרטל מאתגר אותי בלהגיע לאותם אתרים, לראות את מה שהוא ראה, ואולי גם יותר אם אפשר, ונתן לי תמונה, לי ולהרבה מאוד חוקרים, תמונה מדהימה של ההיסטוריה, של המורשת, של האזור הזה. אין ספק, באמת, זה עבודה בסדר גודל, בקנה מידה, באמת אין דבר כזה. אחד מגולות הכותרת של אדם זרטל במחקר שלו היה זיהוי תל אל חמם, קיר בית אל חמם, תל כנרבטה הקדומה, ארובות, נרבטה, אנחנו נדבר על זה כשנגיע. ולכן באמת היום אנחנו בחרנו את הטיול להקדיש למקום הזה, למרות שיש עוד המון מקומות באזור שאדם זרטל, זכרו לברכה, חידש לנו, חשף בפנינו, הראה לנו, ואנחנו בהחלט כולנו, כל מי שמטייל כאן מוקיר לו תודה גדולה. אז הטיול הזה הוא לזכרו. לגבי הטיול, הרבה אנשים, כן, קהל גדול באו המה, ברוך השם, וזה דורש משמעת, משמעת הליכתית. יש נטייה בקבוצה גדולה לפתוח שרוך, כי כל אחד רואה את זה שמלפניו, אז הוא חושב שהוא עדיין בקבוצה. אבל הוא לא מבין שהוא אחרי האחרון שבקבוצה, שאחרי האחרון שבקבוצה ושאחרי האחרון שבקבוצה. הוא צריך לראות אחרי הראשון של הקבוצה. זאת אומרת, לצמצם כל הזמן קדימה. למה? יום שישי קצר היום, נסיעה ארוכה עוד לפנינו, אנחנו רוצים להספיק, לראות, להגיע הביתה לא לחוצים, להספיק לעשות איזה משהו עם האישה שלא תחמיץ לנו פנים, שאנחנו טיילנו לנינו והיא לא. כן, כולם מכירים את הפוליטיקה בבית. היא שמחה שהיא לא טיילה. יפה, היא שמחה שהיא לא טיילה, אבל את הצ'ק היא תגבה במזומן. אז לכן אנחנו רוצים להגיע הביתה מוקדם, ורוצים אבל גם ליהנות מהטיול. אז את הדרך לקצר טיול היא בהליכה פשוט, אנחנו לא נרוץ, אבל אנחנו נלך בקצב טוב. אז לא ללכת בשורה אחת אחרון, ללכת לקבוצה שרצה קדימה. מי שרואה את עצמו אחרון, שישדרג את עצמו לראשון וכן הלאה והלאה. בטבלה אנחנו כל פעם נוריד למטה, נשים אותו, אל תדאגו. בסדר? אז באמת לשמור על משמעת הליכתית. האבנים שאנחנו הולכים עליהם, יש עליהם חזזיות וכל מיני כאלה שמופכות להיות חלקות. לא להסתמך על אבן כמשהו לאחוז בו, לטפס עליו, כי בדרך כלל תחליקו איתו. שתלנו דווקא על האדמה הבוצית, היא תיתן לכם אחיזה טובה. אדמת ארץ ישראל אוהבת את היהודים, היא תעזור לכם בהליכה. אז לשים לב. אוכל, נשתדל שדווקא זה יהיה בין ארבעתה, כי שם נקשיב להסברים, כשאנחנו, אתה יודע, איש איש וסנדוויץ'ו בידו. יש כאלה שהביאו יותר מסנדוויץ', ויש כאלה שפתחו לנו שולחן, ויש כאלה, בטח באו מארגנטינה, שמו לנו פה על האשים וקבאבים וכאלה. כל אחד וזה שלו. אז אנחנו נמשיך לכיוון שתי התחנות הבאות שלנו על זרת חייס, שזה ג'אמה טוברס, כן, טיבירוס, ולאחר מכן זרת חייס. ואנחנו ניתן מדי פעם כל מיני נגיעות באזור שבו אנחנו נמצאים בארץ ישראל. אנחנו נמצאים צפון מערב השומרון, בפתחו הדרומי מערבי של עמק דותן, שמסתרע מעבר לנו. תראו איזה עד יפה, ראיתם את זה? ראיתם? שים את הרמקול, שים את הרמקול, למה? אני אראה, תראה, התוקע לתוך הדות, או הבור, מכירים את זה? יפה, שימו לב איזה יופי. עמק דותן, דותן, נכון? התוקע לתוך הבור או לתוך הדות, דות זה בור, נכון? זה אנחנו נדבר על זה בשבת פרשת וישב, בעזרת השם, בטיול שנעשה כאן, בעזרת השם, בעמק דותן. אבל רק תן איזה סליחה לקרולו, זה בסדר, שומעים אותנו עם עד, זה טוב, אקו, אקו, או, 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 אדון של אפשר להשיג קצת מוזיקה? תן איזה על הו אקבר, משהו על הו אקבר, על הו אקבר יחשבו שפתחו פה מסגד מתחרה טוב אז עמק דותן אני בדרך, קודם כל אני מדבר ספציפית על המקום כאן, אנחנו עושים זרת חייס, זרת זה חורשה, חייס, הנבי, חייס, מה הנבי הזה, מה היה הנבי הזה. לא מצאתי שום מקורות, גם ספי בן יוסף, גם
זרטל, לא מביאים שום מקור לגבי לא המקום כאן זר עד חייס ולא לגבי הג'אמה טביריוס, רק אדם זרטל מסיים שם. עכשיו אתה אמחת לגמרי ולא שומעים. למה נגעת? עובד, לא נוגעים. עובד, לא נוגעים. שומעים? מה הכל? מה יותר טוב שומעים? אני כבר מתנצל לפני כולם, אני קצת מצונן, אז אני משתהל וזה, מצטער. בכל מקרה, אני אתן לכם, אני בדרך כלל מתחיל מהמקרא ואנחנו נגיע למקרא. אתם יודעים, אני ותנ"ך, אני מאוד אוהב תנ"ך, משוגע על התנ"ך, ובעקבות כך כמובן על ארץ ישראל משלימים אחד את השני. אבל אני אתן לכם דווקא מקור חוץ מקראי, מה שנקרא מתקופת האבות, על האזור הזה של הענק. אז לא ארחיב יותר מדי, אני מאמין שרובכם מכירים את מכתבי אל אמרן, אל אמרנה, כן, אמרנה, המכתבים של השלטון המצרי, שארץ ישראל באותה תקופה הייתה שייכת לו, והשליטים המקומיים שיושבים כאן למעשה מדווחים בדין וחשבון, לא מבקשים סיוע או כל דבר אחר, אל השלטון המרכזי שנמצא במצרים. איזה שנה? אנחנו מדברים על בערך תחילת המאה ה-14 לפני הספירה. תקופת האבות, אנחנו גם רואים בסיפורי המקרא את הקשר ישיר בין ארץ ישראל למצרים. מי שיש פה רעב ואיפה יורד, יורד למצרים, וכן הלאה ועליו. אנחנו מוצאים מהשליטים המקומיים כל מיני מכתבים שמסבירים לנו על מה קורה פה ביישובים. מה זה שלנו מכתבי גזר, שיש לנו מכתבים של מכתבי מחיש, יש לנו מכתבים של מגידו, יש לנו את המכתבים שדיברנו עליהם בטיול הקודם בתענך, שמראים על קודם כל קשרים בין השליטים השונים כאן, אם זה קשרי ידידות ואם זה קשרי אויבות, זאת אומרת איזשהו יחסי אויבות, והבקשות עזרה אל השליטים ממצרים. בשכם אנחנו מכירים את המושל המקורי לברו, כן? שמדבר ומתלונן על החבירו, כל מה שמסביבו, האם החבירו זה העבריים וכולו וכולו. בוא נראה אם מתקשר אל המצבא, ועדיין מחפשים את הקצת. החבירו. לברו, מלך שכם, כן? עושה איזשהו... למעשה, מהמכתבים שלו אנחנו רואים פה, לומדים המון על הנעשה כאן באזור בתקופה הנוכחית. אנחנו נתעכב על אחד מהמכתבים, כן? שקשורה באיזושהי מתקפה שעורך לבאו, כן, מלך שכם, בסיוע של מלך גזר. וככה, מי שמדווח עליה זה בעל ארסג, ככה זה בתעתיק, מה שנקראים מתרגמים את זה, בעל ארסג, כנראה שליט של עיר שנקראת גת פדלה, אולי ג'יק, כן? הכפר גת של ג'אט של ימינו, כן? בצפון מערב השומרון, בצפון מזרח השומרון, סליחה, ומה שהוא אומר זה ככה, הוא שולח את המכתב אל המונחתף הרביעי, והוא מצטט ככה את הדברים של בני לוויו אליו, זאת אומרת הבנים של לוויו באים אליו כמלך ואומרים לו ככה: וכה דיברו שני בני לוויו אליי, ארוך מלחמה נגד בני ארץ ג'ינה על שהרגו את אבינו, ואם לא תערוך מלחמה נלחמים אנו בך. זאת אומרת, הם מבקשים סיוע שלו שיצטרף איתם למלחמה על בני ארץ גינה, כן, בני ארץ גינה. איפה ארץ גינה? אנחנו מדברים על שליטים שנמצאים כאן באזור צפון השומרון. גינה, בהמשך אנחנו מכירים גנים, כן, ג'נין של ימינו. וכך עוד אמרו שני בניו של לוויו: ארוך מלחמה כאבינו במלך אדונך, אשר יתייצב נגד סונם, נגד שונם, ונגד בורקנה, ונגד חרבו, והגלה אותם, ולקד את גת רימון, ופיתה את הווסילים, כאילו העוזרים של המלך אדונך. בקיצור, מהמכתב רואים שיש כנראה בנים של המלך לבאו שנהרג, כנראה כבר לא קיים, באיזשהו מלחמה עם יריבות, עם חבל ארץ אחר שנמצא כאן, גנים, גן, כן, גני, ומזכירים פה שמו של יישובים מאוד מאוד מעניינים. אפשר לומר שזה ההסגורים הקדומים של עמק דותן בתקופה הזאת עם מקור חוץ מקראי. אז אנחנו רק נתעכב שנייה על הסגירים של
השמות שמופיעים כאן וההצעות הזיהוי להם, אז את גני, כן, אנחנו מדברים על ארץ גינה, על ג'נין, גנים. כאשר התייצבו נגד שונם, כן, חירבת שונם אולי, שונם, לא יודע, לא ברור עדיין, ונגד בורקנה. אגב, אחת מהחורבות שנמצאות למטה, שאדם זרטל סוקר, נקראת גם היא בשם באמת בורקנה, או בורקה, או אני תכף אגיד לכם את השם המדויק, אבל היא נושאת את השם הקרוב לכאן. תכף נדבר גם על הצעת ציווי נוספת לעיר הזאת בתקופה היהודית. גם חורבה שנמצאת כאן קרוב. ונגד חרבו, חרבו אולי חבירו, כן? כמו שלמדנו לפני זה, בני לוויו והיריבות שלו עם החבירו. ומה הוא עושה? לוקד את גת רימון. מי שהיה איתנו בטיול לתל תענך זוכר שאנחנו הסברנו שם את הזיהוי של גת רימון, כן? עם הכפר שנמצא שם בסביבה. מישהו זוכר מי היה איתנו בטיול הזה? כן, רומנה? גת רימון, שנמצאת באזור גמי, רק שהיא נמצאת מעבר לקדים, מעבר, סליחה, לגינה, ארץ גינה, מעבר לג'נין, היא כבר נמצאת בפתחה של עמק ישראל. בקיצור, אנחנו מדברים פה למעשה על תיאור של מלחמה נגד החלק הדרומי, אפשר לומר, של אזור עמק דותן של היום, עם האזור הצפוני, כן, גנים, כאשר כנראה אולי על המעבר החשוב שבהמשך אנחנו מוצאים אותו בתיאור המקרא מעבר יבל העם, או מעבר נוסף שמגיע דרך הכפר כפר דן. המעברים האלה הם מעברים מאוד חשובים לכיוון עמק ישראל, והם מעבירים פתח למעשה להיכנס מעמק ישראל לכיוון עמק דותן ולהמשיך הלאה לכיוון השפלה ולכיוון ההר. ועל האזור הזה בהשפעה מצרית מתנהלים איזה שהם מאבקי שליטה. זה ההזכורים הקדומים שאנחנו מוצאים על האזור במכתבי אל אמרנה, כמו שאמרנו, מקור חוץ מקראי. במקרא אנחנו מוצאים את האזור לראשונה בסיפור יוסף, שאותו נקרא בפרשת וישב, על יוסף הצדיק שעולה מכיוון חברון, מגיע לכיוון שכם, ושכם מאבד את הדרך לאיפה שהלכו האחים, כי עד מחברון הדרך שכם הדרך ברורה, דרך ההר, ושכם מתפצל לשני סעיפים, סעיף צפון מזרחי, סעיף צפון מערבי. לכן הבן אדם, האלך, כשהוא פוגש בדרך צריך להגיד לו אי מי זה, להצביע לו לדרך. הוא מגיע לדותן, דותיים, כן, הולכו דותיינה. שם אנחנו רוצים לראשונה למעשה את העיר דותן. אנחנו לא מזהים בסיפור המקראי שום שם קרוב לכך, ואנחנו יכולים להבין את ההיגיון הגיאוגרפי, זאת אומרת משכם להמשיך צפונה בדרך שמגיע, ואנחנו מחפשים איפה נמצא, ומצאים את הנושא של דותן, כן, תל דותן, עד היום משמר את השם, על דותן נדבר בטיול בדותן. אבל כאשר בני ישראל חוזרים לארץ אחרי גלות מצרים בכיבושי יהושע, ברשימת המלכים של יהושע אנחנו מוצאים באזור הזה את מלך חפר אחד, מיד לאחר מכן הבירות שנמצאות יותר צפון, כן? תענך, בית שאן, מגידו, כל האזור של עמק ישראל. למעשה הארץ הזה אפשר להכתיר אותה בשם ארץ חפר. חפר, אנחנו יודעים, חפר המקראית. חפר היה אחד מצאצאי שבט מנשה. מי שישים לב המקרא, אפשר לומר שהתופעה הזאת שמתוך בני ישראל שבט מנשה, או סליחה, נקרא לזה שבט בני יוסף, אפרים ומנשה, הם השבטים היחידים שעוד במצרים קוראים לצאצאים שלהם על שם מקומות, על שם ערים כאן בארץ ישראל. חפר זה שם שנמצא בארץ ישראל, עובדה, קוראים לו חפר, אבל גם לעיר קוראים חפר. תרצה, נכון? לא תרצה, יש עיר בשם תרצה, איך יכול להיות? אז אני כבר הסברתי כמה וכמה פעמים שהיחידים ששמרו על המשך קשר רציף עם היישוב שלהם בארץ ישראל בזמן שעם ישראל נמצא בגלות, אלו בני יוסף. המדרש מספר לנו שבני יוסף לא שועבדו, כי הם היו שושלת מלכותית, ואצל המצרים שושלת מלכותית זה כבוד, זה איזשהו סוג של אלוקות, לא יכולים לשעבד שושלת מלוכה, גם אם ירדה לכאורה מגדולתה. לכן בני יוסף הם חופשיים, והם מטיילים, מטיילים חופשי בין ישראל לבין ארצלם, הם הולכים לראות בשטחים שלהם בארץ ישראל. באחד מהמקרים יש להם מריבה עם אנשי גת. איזה גת? האם מדובר בגת שביהודה או באנשי גת, גת רימון? יכול להיות ויכול להיות, אבל יש להם מריבה עם אנשי גת, ואנשי גת הנותרים בארץ הורגים אותם. הרגו אנשי גת, ומדובר חבר'ה על, סך הכל על הנינים של אפרים, כן? הנינים של אפרים עדיין שומרים על קשר עם ארץ ישראל.
בריאה שהיא ענינה של אפרים, בונה כאן ערים, כן, בית חורון עליון, בית חורון תחתון, ואוזן שערה, כן, בית צירה. בכל מקרה, הסיבה שאנחנו עוברים עדיין לארץ הזאת היא גם זאת שגורמת לבנות צלופחד. הרי בטוח שבתקופת המדבר היו עוד הרבה משפחות שהיו בהן רק בנות. הן לא היתומות היחידות. דור המדבר, כן, דור אלה שנקפו במגפה, שנקפו באסון, סליחה, בחטא העגל. הרבה אנשים נקפו. למה דווקא בנות צלופחד הן היחידות שהן מתעוררות? הסיבה היא כי בעוד עבורם זה לא איזה מושג תיאורטי, נחלה שעוד לא נמצאת אצלם בכיס. איזשהו פעם, כשנגיע לארץ ישראל, יהיה לנו איזה נחלה, זה לא משהו שמתעסקים בו. בנות צלופחד זה אחרת, יש להם נחלה כבר עליהם, זאת אומרת, הם יודעים איפה הנחלה שלהם, הם יכולים כבר להצביע, יש להם טאבו. אז בשבילם זה ממש לוותר על הקרקע, לכן הם מתרעמות, ולכן הם הולכות ועושות את כל המאבק הזה. למה אני אומר את כל זה? האזור הזה בתקופת האבות, כנראה בתקופה של יהושע, סליחה, יהושע, העיר הראשית בעמק, היא זאת שנושאת את העמק, בירת המחוז כולה, כנראה היא חפר, למה? כי אנחנו רואים מלך חפר אחד, לעומת זאת בעיר יושבות, בעמק יושבות עוד ערים מהתקופה. דותן, גם היא קיימת בתקופת האבות, בתקופת יהושע. למה לא כתוב מלך דותן? כי דותן היא תפלה לחפר. חפר גם לפי הסקרים הארכיאולוגיים, את אלן מוחפר, היא באמת עיר יותר גדולה. ולכן כשאתה אומר את העיר הגדולה בעמק, לכאורה זה חפר וארץ חפר, אוקיי? אז באותה תקופה, ארץ חפר, באזור הזה, הזיהוי של ארץ חפר כאן זה גם דבר מאוד מעניין. עד תחילת שנות ה-80, הזיהוי המקובל של חפר, שנייה, אני אשים איזה שם. לפני שאני אקדים את הזיהוי של חפר, אנחנו נמשיך הלאה שנייה, פשוט נראה איך הוא נמשך. רואים את זה בהמשך המקרא, ואז אנחנו נראה את הזיהוי של חפר וכל השאר. בספר מלכים, כיבושי יהושע, סליחה, במלכות שלמה, אנחנו שומעים על חלוקה יפה של מחוזות במלכות המאוחדת יהודה וישראל. שיטת כלכלה, שבה כל חבל ארץ מקלקל את השלטון חודש בשנה, מחולקת לנציבים. ככה אנחנו קוראים את זה, שלפני שאני קורא מקרא, אני משתדל לקרוא מהכתוב, למרות שאפשר בעל פה, אבל רצוי, בכל אופן כבוד. ככה, והיה המלך שלמה מלך על כל ישראל, מלכות מאוחדת, ולשלמה 12 ניצבים, מלכים א' בפרק ד'. שלמה 12 ניצבים על ישראל, על כל ישראל, וקלקלו את המלך ואת ביתו חודש בשנה. יהיה על אחד לקלקל. עכשיו שימו לב, מאוד מעניין. למרות שכתוב, ושלמה 12 ניצבים על כל ישראל, כאשר מפרטים בהמשך את הנציבים, תראו שליהודה אין עציר. שימו לב, תקראו את יהודה, אין עציר. אולי בזה טעון זרע הפורענות לאחר מכן, כן? זרע הפורענות לאזור, לתקופת הפילוג, כן? בנו של, של שלמה. העם לא אוהב את זה שלכאורה בני יהודה לא משתתפים בכלכלה, אבל אנחנו, זה דיון זמן אחר. ואלה שמותם: אז בן חור בהר אפרים, בן דקר במקץ ובשעלבים ובית שמן ובית שמן, סליחה, ואילון ובית חנן, האזור הדרומי, כן, שפלת העם. בן חסד בארובות, בן חסד יושב בעיר מחוז שקוראים לה ארובות, לא לאיפה, כאילו למחוז הזה מה שייכים, סוחו וכל ארץ חפר. אנחנו עומדים פה שני, ממשפט קטן מאוד אנחנו עומדים פה שלושה מושגים. סוחו בנפרד, היא נקראת כעיר, וארץ חפר. זאת אומרת, חפר זה לא סתם מקום, זה ארץ, זה אזור. והוא יושב, איפה הוא יושב? בארובות. הוא יושב כנראה בעיר, מקום שישים לו ארובות. אז אתה, כשאתה מבין את זה, אתה אומר, רגע, יושב לו הנציב בעיר, הנה סתם עיר המחוז, ארובות. העיר הזאת נמצאת בארץ חפר, ומסופחת לה גם העיר סוחו. סוחו של יד ושמש? לא, יש שלושה סוחו אגב, ביהודה יש פעמיים, שניים, גם הם באמת נשמרו באותו שם, שוויקה, נכון? באזור חברון, וגם כאן, באזור השומרון, שוויקה הרה, זכיר בית שוויקה הרה, שנמצאת בערך 6 קילומטר מערב מכאן, לכיוון השרון.
איפה באמת, זו הפעם הראשונה שמזכירים את השם ארובות במקרא, הפעם הראשונה והיחידה, למעשה לא נשמעות את השם ארובות, עד אז אנחנו לא מוצאים ארובות, נתפלו מאוד, חוקרי המקרא, חוקרי הגיאוגרפיים של המקרא, התפלו איפה נמצאת העיר הזאת שנקראת חפר, ארובות, וקולמוסים רבים נשברו. אני אגע בשני אסכולות עיקריות, האסכולה של אלט, כן, שהוא מוביל השיטה שחבל או ארץ חפר או ארץ ארובות, סליחה, חבל ארובות נמצא באזור השרון, ובעקבות הזיהוי שלו אגב שם, אנחנו נדבר על זה שנהיה למטה, אז מכירים את הארובות, כן, נחל, ולאחר מכן נרבטה, נחל הרבטה, צומת נרבטה, כן, תל ארובות וכל. בקיצר, תל אסור, תל אל אסור, אצלו תל אסור, אל אסואר, הוא זה שמורכר, זאת אומרת, מזוהה אצלו כארובות המקראית, והחורבה לידה הוא מזהה כחירבת נרבטה. למעשה גם הוא מסכים שארובות ונרבטה, שעליה תכף מדבר, הם אותה עיר, רק אולי אחת ליד השנייה, וכל האזור הזה מקבל את השם נרובות, נרבטה וכדומה. אבל עוד לפניו, בזיהוי של חפר, גם את הזיהוי של חפר הורידו בעקבות כנראה אותה חשיבה שארובות נמצאת באזור החוף, באזור שרון. גם את חפר מזהים בתל אפשר, תל אפשר, תל חשוב שנמצא בדיוק על מקום מפגש של דרך הים עם דרך המלך שמגיע מכיוון העמקים. במפגש החשוב הזה יושבת עיר חשובה, ולכן הם מזהים שם גם כן את העיר חפר, וכל היישובים וכל העמק הופך להיות עמק חפר, יפה. וככה חיים עם התפיסה הזאת לאורך תקופה ארוכה. הסיבה היא נובעת א' מחוסר ידע, ומה לעשות, גם אנחנו היום לפעמים מאלצים קצת את העובדות, זאת אומרת, אם אנחנו רואים שמשהו לא מסתדר, אז אנחנו קצת מאלצים את העובדות, אז אונסים את השטח, כמו שאמר חזי. בקיצור, אנחנו נגיע לתקופה שאדם זרטל, שאנחנו את הטיול כמובן הקדשנו לו, מגיע ופותח ועושה כאן סקר, סקר הר המנשה. אדם זרטל, איש קיבוץ השומר הצעיר, לא דתי, אינו תפיסה דתית, הוא לא תופס את התנ"ך כאיזשהו ספר קדוש מבחינת קדושה, לא תפס. עכשיו הוא תופס את הדלג הזה קדוש. בלי הכרה בתנ"ך, ולכן לא, הוא הגיע עם התנ"ך, הוא אמר, הוא עבד עם היגיון אחר, הוא אומר, תעשה אותי. אנחנו נתקלים בתופעות, הארכיאולוגיה מציבה בפנינו עובדות, ואנחנו צריכים כרגע לפרשן את העובדות האלה. מה נקודות האחיזה שלנו על מנת לפרשן את העובדות האלה? אז מעבר למדע, לזהות, לפי חרסים, מי היה ואיפה היה, לקבל תמונה יישובית, אנחנו צריכים איזשהו היסטוריה כתובה, היסטוריה מוכרת, מסורת. המסורת על האזור כאן וההיסטוריה הכתובה היא ספר התנ"ך. השאלה איך אנחנו מסתכלים על התנ"ך. אני מסתכל על התנ"ך כספר קדוש, אבל מסתכל עליו כעל מסורת, מסורת שנבנתה ועוברה מדור לדור, עברה עריכה בתקופות מסוימות שקיבצה ועשתה את זה בצורה יותר מסודרת, ועברו, אין ספק שהתנ"ך עבר עריכות כאלו, לפחות הנביאים והכתובים עברו עריכות כאלה ואחרות, א' לתמצת, ב' להעביר לדור העתיד בצורה שמובנת לו איפה נמצאים דברים, מה נמצאים דברים, וגם אז התנ"ך לעצמו, כשלעצמו לא רואה בעצמו ספר היסטוריה, הוא רואה בעצמו ספר שמעביר מסר לעתיד, איך צריך להתנהג, איך צריך להתנהל, ללמוד מההיסטוריה וליישם על העתיד. התנ"ך עבור אדם זרטל היה ספר היסטוריה. ספר היסטוריה, כי כשהוא התחיל לעשות כאן את הסקר הארכיאולוגי, הוא פשוט ראה שמה שכתוב בתנ"ך מקבל ביטוי מוחשי בשטח, נותן לנו להבין המון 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 דברים שאנחנו רואים כאן, ונותן לנו תמונה מלאה של התמונה היישובית. ומי שחשב שהתנ"ך נכתב בסך הכל לפני איזה אלף שנה עם המצאות וכל מיני אגדות עם, מזהה תמונות מדהימות של המציאות היישובית בדיוק מהתקופה שבה הוא נכתב. זאת אומרת, הוא התחיל עם התנ"ך כספר היסטוריה, כספר מורה, מכוון, כאילו שנותן לו איזשהו כיוון, וגילה שהספר הזה, רבותיי, אחת לאחת. ולכן הגיע לזה בכוחות עצמו. כל הכבוד, תדעו לכם, אנחנו היהודים הדתיים, לפחות אני, כיפה נולדתי לזה, כן? בשבילי זה דבר שאני ענקתי, איך אומרים, מאמא שלי. תינוק שנשבע. אבל אני תינוק שנשבע. אבל קחו למשל את אדם זרטל, זה לעבוד ברגליים ממש, ובידיים ובראש, בשביל להגיע למסקנה הזאת. כל הכבוד. בכל מקרה, אדם זרטל אומר לעצמו, רגע, משהו פה לא מובן. כל האזור הזה של החוף, שאנחנו מדברים, ארץ חפר, קצת לא מתאים.
למה? כאילו הר אפרים ויש רצף, אנחנו יודעים שמנשה יושב בצפון השומרון. אני לא אכנס לכל הניתוח שלו, אבל המסקנות שלו, אני אגיע, המסקנות שלו מאוד ברורות. ארץ חפר נמצאת כאן באזור, ואז הוא מזהה את תל חפר, תל מוחפר, עושה בסקר ומוצא את העיר מהתקופה. זאת אומרת, העיר מספרת לנו מתוך הממצאים שלה בדיוק את היסוד שלה, זאת אומרת, היא אותה עיר חשובה, קודם כל היא אותה בתקופת הכנענית, לאחר מכן היא אותה בתקופת ההתנחלות, היא אותה עיר בתקופת המלוכה. אנחנו יודעים שבתקופה תקופת המלוכה היא עיר גדולה, עיר חשובה, ולכן חפר, מלך חפר אחד, כן? תל מוחפר, גם שימור השם, גם ההיגיון הגיאוגרפי מלמד אותנו שאכן העיר הזאת היא העיר חפר, או מילא עמק חפר, או מה שאנחנו קוראים לו היום עמק דותן. דותן גם היא מזוהת בתל דותן, וכך אנחנו מזהים למעשה את אותה את תפוצה יישובית של שבט המנשה. הוא מגלה פה עוד דבר יפה, הוא מגלה שבתקופת ההתנחלות של ארץ ישראל היישוב באזור כאן מתפתח בצורה בלתי רגילה. זאת אומרת, מוקמים פה עשרות יישובים, עשרות יישובים, שני שליש מהיישובים שנמצאים בתקופה הזאת הם יישובים שהוקמו בתקופת ההתנחלות. יש פה כניסה של עם חדש לארץ, אגב, עם מאפיינים קרמיים משלו, זאת אומרת קרמיקה, עם מאפיינים מגורים, כל מיני מאפיינים שמראים לנו שהגיע לכאן עם אחר. אנחנו יודעים מהתנ"ך את הסיפור של יהושע, שבני יוסף באים אליו ואומרים לו, רבותה, מה זה, נתת לנו נחלה קטנה, מה הוא אומר להם? יש לכם נחלה ענקית, רק שהיא מכוסת בחורש, לכו אל היער וביירתו. זאת אומרת, תתחילו ליישב את הארץ. החבל הארץ הזה לא מיושב, הוא לא מיושב בגלל שקשה להגיע, כי הוא, אין פה, יש פה רצף של ערים וגבעות ועמקים, זאת אומרת, אין פה דרכים נוחות. המסלע שאנחנו יושבים עליו הוא מסלע הפוך, זאת אומרת, החלק העליון הוא קרטוני, דווקא החלק שעליו המים יורדים הוא הקרטוני, והחלק התחתון הוא החלק המחלחל, החלק הגירני, ולכן אין פה כמעט מקורות מים, אין פה כמעט מעיינות, צריך לבנות פה בורות מים, ולכן יש פה תפוצה ענקית של בורות מים בתוך הקרטון הזה. ולכן זה מה שעם ישראל עושה, הוא מגיע ופותח ומקים פה יישובים חדשים. שלמה המלך, כשהוא מתחיל להיות מלך, הוא מאחד את שבטי בני יוסף יחד עם שבטי יהודה לממלכה אחת. הוא צריך ליצור תודעה שלטונית שאומרת שמירת מסורות עלולה ליצור איזשהו סוג של עצמאות או סוג של איזושהי התבודדות, כדאי לעשות מסורות חדשות שעליהן לבנות. ולכן כאן באזור שנקרא ארץ חפר הוא מחליט כנראה, ככל הנראה, להקים עיר חדשה שקוראים לה ארובות, ולהפוך את זה מחבל דותן, שזה שם יוסף מובהק, לחבל ארובות, ארץ ארובות, כן? ארץ חפר הופכת להיות ארץ של בירת המחוז ארובות. הוא לא הצליח למנות את הפילוג, אבל מתברר שהוא כן הצליח ליצור פה חבל ארץ, כי העובדה היא שבתקופה הפרסית חוזרים לכאן יהודים, ויש פה עוד הפעם תקופה יישובית, אז במסכת תענית, ועל זה נדבר, אנחנו נראה שהם חוזרים לחבל ארץ שנקרא נברכתה, כן, או טופרכיה שנקראת נברכתה, שהיא המשך של ארובות, ואנחנו נדבר על זה בהמשך בחיר בתל חמם, בארובות המקראים. בכל מקרה, אז זה רק... רק תקבל, רק שתדעו, אני אסכם את התמונה היישובית שיש לנו כאן. אנחנו נמצאים בפתחו של עמק דותן במפה, עמק חפר המקראי, עמק חפר האמיתי, תל מוחפר שנמצא בצידו השמאלי, ואנחנו נמצאים על הצד הדרומי ליד בירת הארץ, כנראה באותה תקופה, ארובות. עכשיו חזי בטח רוצה לספר לנו משהו על המים פה. לא. אני רוצה להתקדם, אני פעם ראשונה שהצלת מעבר ממני. חזי, אתם יודעים, הוא רופא אינטפאדה מובהק. המשטח של בור המים, ישנם ארבע משקולות ענק. עכשיו, למעשה, המשקולות הללו נועדו לכבישה של הקלי הזיתים. אתם כולכם מכירים את בית הבד עם הקורה הענקית שהיא הבד. וזה לא קורות מהעצים הקטנים האלו, אלא קורה בסדר גודל של הקליפטוס, כן? שלא היה פעם בארץ. הקורה הזאת יושבת מנקודה של מגרד בקיר, ובקצה השני יש משקולות שונות לפי תקופות שונות ולפי אזורים שונים בארץ. מה שאתם רואים, תסתכלו על אחת המשקולות האלו, רואים בצד מגרד טרפזית שמשמשת לאיגון בצד אחד של הקורה שעולה למעלה, ובצד השני יש גם איגון.
עכשיו, המשקולת הזאת היא בעצם, תמיד חשבו ש... הבורג שמוברג עליה מוריד את הקורה. מסתבר שלא ככה, הבורג שמוברג עליה מרים את המשקולת, ואז המשקולת תלויה על הקורה, והכבישה נעשית באיטיות, ויורד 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 ויורד. ואגב, בהלכה מותר לעשות את זה ביום שישי, למרות שהתהליך יימשך בשבת. למרות שאנחנו בעצם כובשים, טוענים קורת בית הבד ועיגולי הגת. זהו, סוף פרק ראשון של שבת, אז אפשר לעשות זה גם ביום שישי כדי שימשיך התהליך בשבת. עכשיו, זה התהליך האחרון בכבישת הזיתים, כבישת בעצם האיס הבסיסה שנוצרת אחרי הפריחה שלהם. ואיפה פורחים אותם? אז לא פורחים אותם פה. פורחים אותם, כנראה המתקן נמצא באחת המערות כאן למטה. יש לנו ים, שהוא האבן העגולה הגדולה, שבאמצעה יש ציר, ומן הציר מסתובב את אבן הממל שממולל את הזיתים ופורחת אותם לאיסה בסיסה, כמו שקראתי לזה קודם. זה שמים בקלים, זה שמים בתוך המבנה הזה של המחבש עם הקורה, וכאן מקבלים שמן. כמו שאמרנו, תכף שנגיע למטה לחירבת אל חמם, שאותה מזהה אדם זרצל עם ארובות המקראית. ארובות המקראית מספר לנו הסיפור ביוספון, יוספוס פלביוס, כן, יוסף בן, מספר לנו את הסיפור של המרד, תחילת המרד הגדול. הוא במרד הגדול שפורץ בירושלים, פורצים בערים המעורבות, כן? קיסריה, אקו, אשקלון, כל המקומות הללו פורצים גם כן מרידות בין המקומיים לבין היהודים. ובקיסר הוא מספר לנו על סיפור שקרה בקיסריה, אני אספר לכם אותו כשנהיה למטה. ויהודי קיסריה מוציאים את ספרי התורה ועוברים כאן לנרבטה, נברכתה, בסדר? נרבטה הזאתי, בהמשך קסיוס דיוס שולח לכאן שליחים, פרשים למעשה, חיל פרשים שמשמיד והורס את העיר נרבטה עם מערכת מצור שתכף נדבר עליה. כל הכפרים כאן בסביבה עוברים פה איזשהו שכבת חורבן ונהרסים, ואנחנו מוצאים כאן המון המון שרידים של יישובים מהתקופה שנחרבים באותה תקופה, התקופה הרומית הקדומה והלאה. זאת אומרת, אנחנו רואים לאחר מכן חלקם התיישבו בהמשך כיישובים ביזנטיים, אבל הרוב נותר שומם וחרב. ואלו הכפרים שאנחנו נתקלנו בהם בדרך, כמו החורבה הזאת שנזכרה אצל זרטל, כמו החורבה שפגשנו לפני זה. אנחנו נרד לערוץ ונרד לכיוון חירבת אל חמם. זכות שלבית של כמה שימושים. קודם כל, מה מדובר? מדובר בחלל תת-קרקעי חצוב בסלע, אתם רואים, עם פתחים, פתח אחד אפילו עם מסגרת שאפשר לחסות אותה. נועד להיות, לשמור על דברים בצינה, מה שנקרא, עם קור מתאים, עם טמפרטורה קבועה. אנחנו נמצאים באזור חם, אין מקררים כמו היום, רוצים לשים תבועה או כל מיני דברים כאלה שלא יתחמם יותר מדי, שלא יקבל עובש, סוגרים את זה כאן ומשתמשים בזה שימוש ביתי. בהמשך זה הופך להיות למעשה חלק ממרטף הבית, כמו שיש לנו היום מרטף, בייסמנט. פה מדובר במרטף לצרכים חקלאיים או לצרכים של לשים דברים בבית שצריכים לשמר אותם. היו מכסים באבן, אפילו עם איזשהו שטיח מעל, וזה היה הממגורה של הבית, היה אפשר אפילו להסתיר את זה, מכיוון שבאמת היה אפשר להסתיר את זה. בהמשך, בהתפתחות השימוש, כאשר היו נצרכים את זה בשעת חירום, הרי שזה הפך להיות חלק מהמקלט של הבית, ממש מרתף, הפך להיות המקלט, אפשר להתחבא בפנים. אבל, מאחר וכולם יודעים שבבתים כאלה יש ממגורות, אז כל אויב שייכנס ינסה לחפש את הממגורה, ואז הוא ימצא איפה מתחבאים. אז, מכך, אז אפשר לקרוא לזה תחילת החשיבה, או ההיגיון שעומד מאחורי המושג, מערכת מסתור בנויה. אז בתקופת בית שני, במרד הגדול, המערות מסתור או המקומות מסתור היו פרימיטיביים, באמת הם היו קרובים, היו קלים לגילוי, הם לא היו מפותחים.
בתקופת מרד בר כוכבא כבר עשו שימושים ממש מסחרים, זאת אומרת לקחו חללים תת-קרקעיים כמו בורות גבעון שאנחנו מכירים, יקבים, ממוגורות וכדומה, עיסבו אותם כמו שצריך, עשו להם פתחים, חיברו אותם אחד עם השני, עשו שיקי נרות, מקוואות וכדומה. זה כמובן לא הנושא שלנו היום, הנושא של מערכות מסתור, אבל הכל מתחיל מהדבר הזה שנקרא ממגורה. במשנה מוכר את המושג של ממגורה, כן? איפה צריכים גם לחפש בפסח כשעושים בבדיקת חמץ, גם בממגורה, מתי מחפשים, מתי לא. אז זה הממגורה. אנחנו נשאר פה שנייה, נסתכל לכיוון התל. אנחנו נמצאים כרגע על התל הדרומי, על החיר בתל חמם הדרומית, על התל הדרומי של חיר בתל חמם או של תל נרבטה. אנחנו נביט לכיוון הצפונית וניתן על נרבטה את ההמשך ממה שהתחלנו למעלה בזערת חי. התחלנו לדבר למעלה בזערת אבו חייס לגבי חבל ארץ ארובות, נכון? דיברנו על עמק חפר שבטעות ירד למטה לשרון, ואחרי שעשו פה את הסקר הארכיאולוגי במיוחד של אדם זרטל, הבנו שעמק חפר האמתי זה עמק דותן, והוא שבתקופת שלמה המלך, כאשר הוא רוצה ליצור כאן מורשת מאוחדת לשבטים המאוחדים, אז הוא ממנה את הנציב השלישי של בן חסד בארובות, שיושב בעיר המחוז, כנראה הופכת להיות ארובות, ולא שוחו וכל ארץ חפר. דיברנו על הנושא של הצעות הזיהוי לעמק חפר, ואנחנו הגענו כבר לישורת הסופית. היום חפר מזוהה על ידי רוב החוקרים אכן בתל מוחפר, ובעקבות כך את עמק דותן כעמק מוחפר. אלא של ארובות, היכן הייתה ארובות? עד תחילת שנות ה-80 היה באמת דעות רבות וויכוחים בין חוקרי המקרא, כאשר חלק מחוקרי המקרא מורידים את כל האזור של הנציבות השלישית לאזור השרון, מאחר והם לא מוצאים כאן את ארובות. לעומתם, אולברייט והשבט שלו, מה שנקרא, מבינים שלא יכול להיות שחפר נמצאת ארץ ארובות, כן, וארץ חפר נמצאים בשרון, הם חייבים להיות באזור הזה, והשאיתה באמת שאלה איכן הם נמצאים, והוא כל מיני הצעות זיהוי, כאשר לארובות, הכפר ערבה יכול להיות שהוא משמר את השם הקדום ארובות, ערבה, ארובות די מתחבר ודי מסתדר, ולכן היה באמת כאלה שניסו לראות בערבה את העיר ארובות. אלא שהסקר הארכיאולוגי מגלה לנו שארובות, ערבה מתחילה בתקופה, בוא נאמר ככה, שכל העיר ארובות כבר הרבה מאחוריה, מהתקופה הביזנטית והלאה, ולכן לא יכולה להיות ארובות. אבל היא אכן משמרת לנו שם, הסהל בערבית נקרא סהל ערבה, אמנם על השם של העיר סהל ערבה, אבל זה מעניין שדווקא העיר ערבה נתנה את השם לעמק. יש פה עוד ערים מסביב, למה סהל ערבה ולא סהל קבטיה, או למה לא סהל הערים האחרות החשובות כמו ג'נין שנמצאת בקצה הצפון מזרחי שלה? כנראה שאכן ערבה, ארץ ארובות, כמו שאמרנו, הארץ שמחובר לארץ המחוז של ארובות, כנראה אכן שכנה כאן באזור והעניקה לאזור כולו את השם. מה שקורה, למה אדם זרטל למעשה מזהה כאן את ארובות ולאחר מכן את נרבטה? אז על ארובות דיברנו בתל למעלה, למה הוא מזהה כאן את ארובות, הקשר הגיאוגרפי של ארץ המנשה, של נחלת המנשה, של בנות צלופחד והנחלות, וכפי שהן נלמדות מחרסי שומרון. ואנחנו מגיעים כרגע גם להמשך, מה קורה למעשה עם ארובות בהמשך. אז אני אקריא לכם קטע מאוד מעניין. כן, באו לשתול בשלומנו. מסכת מגילת תענית. מגילת תענית היא מגילה מאוד מיוחדת. זה מגילה, מה שמיוחד בה, שהיא המגילה הקדומה ביותר שיש לנו ממה שנקרא האסכולה הפרושית. אתם יודעים שרוב, למעשה, מה שיש לנו היום, את הגמרא, את המשנה, את התורה שבעל פה שיש לנו, היא מה שנקרא מהאסכולה הפרושית. לא נשאר לנו מהאסכולה של הצדוקים או של האיסיים כמעט שום חומר. מלבד מה שנמצא לאחרונה, כאילו במאה השנה האחרונות במגילות מדבר יהודה ובקומרן, ששם אנחנו באמת מקבלים פתאום מסורות נוספות, אבל המסורת שאנחנו לומדים היום היא המסורת הפרושית. המגילה הקדומה ביותר של המסורת הפרושית שהייתה מונחת עוד לפני חז"ל, היא אותה מסורת קדומה על ימים, תאריכים מיוחדים, שבהם קרו אירועים כאלו ואחרים בהיסטוריה של העם היהודי, שבימים האלה או מתענים או לא מתענים, זאת אומרת הם ימי שמחה. וככה כתוב מאוד מעניין על תאריך שנקרא חפאי במר חשבן. במגילת תענית כתוב ככה: בחפאי ביום אחידת שומרון שורה. מה זה אחידת שומרון? מפני כשעלתה גלות הראשונה
הלכו להם למטליה זו של כותים, מטליה, תכף אנחנו נדבר על זה, המטליה של כותים, ולא יניחום, זאת אומרת לא נתנו להם כנראה להיאחז שם. באו לסבסטי וישבו אותה, והקיפו העיר חומה, ונסמכו לה עיירות רבות מישראל, והיו קוראים אותה הרי נברחת. עכשיו קצת נפרט. הם טוען המסכת תענית שהתאריך הזה נקרא שורה שומרון. מה זה אחידות שומרון? למה אחידות שומרון? אז אומר כשאתה גלות הראשונה, הכוונה בתקופה של שיבת ציון, כן? בתקופה הפרסית, קורש, הצהרת קורש, חוזרים היהודים כאן חזרה לארץ ישראל, והם מגיעים חזרה לארץ לאותם ערים שהם ישבו בהם לראשונה, והם מגיעים למטלית של כותים. מטלית של כותים זה ארץ השומרונים, כותים היו נקראים שומרונים בתקופת חז"ל. ארץ השומרונים הייתה מיושבת מהגליל, כן? מהאזור, למעשה אזור השומרון הצפוני נקרא לזה. הגליל היה של יהודים, כאשר בין הגליל של היהודים לבין יהודה של היהודים הייתה חבל ארץ שנקרא מטלית של כותים. בהתחלה היחסים עם השומרונים היו יחסים טובים, לאט לאט עם חלוף הזמן היחסים האלה היו נעשו מתוחים יותר, והיה נתק מוחלט עד כדי שהיה אפילו סכנה ליהודים לעבור באותה מטלית של שומרונים, ועוד כל מיני הלכות שהיו בהם. בכל מקרה הארץ הזאת כאן באזור של השומרון נקראה אז מטלית של כותים. ואז הוא אומר ככה, הלכו לה למטליה הזאת של כותים ולא הניחו, כאילו רצו להתיישב כאן, והשומרונים לא נתנו להם, אמרו להם אתם אל תכאילו לא חוזרים לכאן. אנחנו לומדים על זה, אגב, בסיפור המקראי, אנחנו לומדים על זה מהסיפור של עזרא ונחמיה, כאשר השומרונים באים, סנבלת החורוני מגיע ליהודה ורוצה לבנות את בית המקדש, והיהודה לא נותנים לו, ויש איזשהו סוג של מתיחות. מה עושים עדיין? היהודים לא מוותרים. באו לסבסטי, כנראה סבסטי, השומרון, שבהמשך בתקופת הורדוס הפכה להיות סבסטיה, וישבו אותה, הם מיישבים אותה מחדש, והקיפו העיר חומה, מקיפים אותה בחומה. מה עושים עם כל האזור? ונסמכו לעיירות רבות מישראל. ואיך קוראים לכל האזור הזה? קוראים להם ערי נברחתא, במשנה לאחר מכן הם מופיעים גם כנברתא, נברתא, או כל השיבושים לזה. למה אגב יש את השיבושים? ארמית, כן? בוא נגיד שאנחנו קוראים לזה בעברית ארובת או ארובות, כאשר אתה מתרגם את זה לארמית, קודם כל אתה מקבל את הסיומת תא בסוף, אז זה צריך להיות ארבתא או ארבתא, ובדרך כלל בשיבוש הלשוני, כאשר יש לנו התנועה בתחילת המילה, הרבה פעמים הייתה מתחלפת בנון, וככה נולד לנו נברתא. ככה זה בדרך כלל בחילוף האותיות כשאנחנו מדברים מיהודית, מישראלית או מעברית לארמית. מתי הייתה היום הזה? לפי התיאור כאן כנראה מדובר בתקופת יוחנן אורקנוס, המלך החשמונאי הראשון שמיישב את כל הארץ, ואכן היהודיות הארכיאולוגיות מלמדות אותנו שבתקופה הזאת האזור הזה עובר איזושהי דחייה יישובית, וכנראה אותה משנה מדברת על הנושא הזה. מה קורה עם החבל ארץ הזה? אנחנו לומדים ככה שמוקם פה חבל ארץ יהודי בשם נברחת או נברת, כנראה על בסיס אותה חבל ארץ הרובות שעליה דיברנו קודם. מה קורה? מה גורלו של ארץ זה? אז אנחנו קוראים במלחמות היהודים של יוספוס פלאביוס, יוסף בן מתתיהו, וככה הוא כותב. הוא מספר לנו קודם כל על הסיפור בקיסריה. קיסריה עיר מעורבת של יהודים ונוכרים. מתיחות בערים האלה, אגב, לא רק שמה, גם באשקלון, גם באקו ובעוד ערים נוספות מעורבות. בקיסריה מתחיל איזשהו מלחמה או תקרית מקומית בין היהודים לבין הנוכרים. הנוכרים בשבת עושים איזשהו משהו מטריס נגד בית הכנסת היהודי. היהודים מתחממים כתוצאה מכך, מתחיל איזשהו מריבה. הנציב במקום לא מתערב. מה עושים היהודים מעבר לנושא של אלימות כמובן וחיכוכים? הם עושים צעד, הם לוקחים את ספרי התורה מבית הכנסת בקיסריה ועוברים לנברחתא. הם למעשה לוקחים את ספרי התורה ויוצאים מהאזור של קיסריה, מטופוגרפיית קיסריה, ועוברים לכאן לנברחתא. עכשיו, הזיהוי בסיפור מספר לנו יוסף בן מתתיהו שהמרחק הוא 60 רייס מקיסריה. 60 רייס בסביבות 12 קילומטר. אבל כבר הוכיחו חוקרי הספרות של יוסף בן מתתיהו שהמרחקים שלו הם לא מהעיר עצמה, אלא בדרך כלל מהאזור עצמו, מהמחוז. ממחוז קיסריה לכאן, לכיוון נברחתא או נרבתא, המרחק צריך להיות 12 קילומטר, כי אם אתה באמת לא חושב מכיוון קיסריה, אתה לא מגיע ל-12 קילומטר. אגב,
בגלל שבאמת חשבו שזה מהיר קיסריה, חיפשו 12 קילומטר מקיסריה, אז הזיהוי באמת נפל על תל בשרון, תל אסור, תל אל הסואר, תל אל הסואר, זוהקן, תל נרבטה, תל נרבטה עתיקה, עד היום צומת נרבטה, נחל נרבטה, ליד האנדרטה של משמר הגבול, בדיוק, כיוון שמדדו 12 קילומטר מהיר קיסריה עצמה. אבל אם אתם מודד באמת מהגבול של מחוז קיסריה כפי שידוע לנו והיה מסומן באבני מייל, אכן 12 קילומטר אנחנו מגיעים לאזור הזה. למה דווקא כאן? למה אדם זרטל מזהה לנו כאן את המקום? אז בהמשך, מה קורה לעיר הזאת שהיהודים עברו אליה? זה נחשב בעיני הרומאים כמרד. זאת אומרת, יש פה איזשהו קבוצה אתנית שעוברת למעשה מקיימת איזשהו סוג עצמאות, וככה כותב לנו קסיוס גלוס, נציב סוריה, שלח לשם יחידת פרשים בסתיו 66 בדרכו לירושלים כדי לדכא את המרד בתחילתו. על הדרך לירושלים יש פה דיכוי של עוד מרידות, ואחד מהמקומות זה כאן. המעניין הוא, שימו לב, בעוד לכל הערים שולחים חיל רגלים, שולחים דיוויזיות, שולחים למעשה את הלגיונות הרומאים, לכאן שולחים פרשים. למה פרשים? כיוון שהדרכים לכאן משובשות, אין כאן איזשהו דרך ראשית שאפשר ללכת עליה, יש פה דרכים משובשות. האזור הזה הוא אזור הררי עם טופוגרפיה קשה, קלי רגליים הרבה יותר קלים למשימה, ולכן הוא שולחים את את יחידת הפרשים. גם איזה מחוז נרבטה אשר בקריבת קרסאיה, שלח קסיוס רוכבים רבים אשר השחיתו את הארץ והחריטו חלק גדול מיושביה ובזזו את רכושם ואת הכפרים שילחו באש. כפרים, זאת אומרת ברבים, זאת אומרת שלאזור הזה של נברכת יש הרבה כפרים שאורסים אותם. אנחנו יודעים שכשיש מצור רומי או רוצים עיר רומים לקבוש עיר ראשית, בדרך כלל עיר מבוצרת, מקימים עליה מצור. איך המצור הרומי? אנחנו יודעים, אנחנו כבר קוראים בספרות הרומית שנשמרה עד ימינו, ספרות הצבאית הרומית, יודעים שמקימים מחנות מכל הצדדים, מקימים חומת דייק שתמנע מאנשים לא להיכנס ולא לצאת, מתחילים לבנות סוללה לגשת אל חומות העיר כדי להעלות את המכשירים, כדי למוטט לה את החומות, ואת כל הדברים הללו אנחנו מוצאים כאן. אדם זרטל, כשהוא מתחיל, קודם כל הוא מוצא את התל, תל 30 דונם, החלק הצפוני, החלק הדרומי, התרחבות. התקופה, העיר נוסדה בתקופת הברזל 2, זאת אומרת תקופת המלוכה, כמו שדיברנו מקודם, שלמה המלך כשהוא מייסד את הרובות ככל הנראה. הוא ממשיכה מכאן הלאה, יש ירידה בתקופה של המרד הראשון, זאת אומרת הגלות הראשונה. יש פה חזרה, עלייה בהתיישבות בתקופה הפרסית שיבת ציון, ושכבת חורבן, אכן מהמאה הראשונה לספירה, כנראה 66, אותו חורבן שעובר על העיר על ידי קסיוס המלך הנציב הרומי. ואז הוא ממשיך הלאה לחפור מסביב, ואלף הוא מוצא את הדייק שחלקו אנחנו רואים למטה, חלקו אנחנו רואים אותו למטה בוואדי, טרסה רחבה מאוד, יש לה אפילו מידות בספר ההוראות של הצבא הרומי, באיזה רוחב צריך להיות הדייק, כן? 7 מטרים, ממש מזהים, אדם זרטל חושף את אותו דייק שמקיף את העיר משלושה כיוונים. מכאן יש סוללה, הכביש הזה הרס אותה שנסלל, כן, שהתקדמה אל העיר. מה שמעניין שהיא לא הספיקה להגיע לחומות. למה היא לא הספיקה להגיע לחומות? מעריך אדם זרטל, ככל הנראה, העיר לא עמדה במצור. יש פה בעיה עם מים, אמנם יש כאן בורות שתכף אנחנו נראה שנעלה על התל, יש פה בורות מים, סגנון שאנחנו מכירים מטילים אחרים, כן? מהתקופה ההרודיאנית, מהתקופה החשמונאית, לאחר מכן הרודיאנית, בורות מים שיכלו להחזיק הרבה מים, אבל כנראה שלא היה, והיא לא עמדה. תחשבו גם שהעיר הוכפלה בתושביה. תושבי קיסריה ברחו לכאן, זאת אומרת, העיר פתאום הייתה צריכה לקבל הרבה פליטים. כנראה היא לא עמדה במצור, ועוד לפני שהספיקו להביא את הסוללה אל החומות שלה, כנראה שהעיר נכנעה. מה שאנחנו עוד מוצאים, שכל הערים, היישוב מסביב, שאנחנו עברנו בחלק מהחורבות, עוברים גם הם חורבן אלים באותה תקופה, במאה הראשונה לספירה. בדיוק מתאים לתיאור של יוסף בן מתתיהו על מה שקורה לערים כאן בסביבה, שהם עוברים, זאת אומרת, מעלים אותם באש, מגלים את התושבים שלהם, בוזזים, הורגים, בהחלט חורבן גדול. אז עוד הפעם, כשאנחנו מנסים לחפש את העיר הזאת, ארובות או נרבטה, נברכתה, אנחנו צריכים ללכת לפי המסופר עליה בהיסטוריה, ולמצוא אותה גם בכיוון
היגיון גיאוגרפי, סימנים שמעידים שאכן מה שעובר על העיר עבר גם על העיר הזאת, וזאת כרגע לפחות העיר שנותנת לנו כמעט את כל התשובות על אותם שאלות שיש לנו, היכן נמצאת העיר ואכן את התיאור של החורבן והמצור. אדם זרטל, שאנחנו הטיול הזה למעשה כמו שאמרנו מוקדש לזכרו, היה הראשון שחשף את המקום הזה, עשה על זה עבודה מעולה כבר בשנות ב-92. הוא אמנם הוציא את כל הספרים שלו, את הכרך הראשון של הסקר שלו, אבל שנייה אני אוציא את זה מאחורה, כבר בשנת 84 הוא מוציא בעקבות התגלית כאן את הספר הראשון שלו. אני ממליץ לכם לקרוא אותו כולו. כן, כמו שאני עשיתי, זה מאוד מעניין. הספר הזה נקרא הנציבות השלישית של שלמה. יש פה ממש בצורה מפורטת למה הוא מזהה כאן את הרובות, את כל הניתוח היישובי כאן, ממש בצורה מבוהרת לכולם, עם תחילת הסקר הארכיאולוגי של כל האתרים מסביב. אני ממליץ לכולם. מילה אחרונה לפני שאנחנו עולים הנטל, ספר יהודית, מי שמכיר, ספר יהודית מספר על, יש כאלה אומרים שהוא איזשהו אנטיתזה למגילת אסתר, הוא מספר על יהודית מבטוליה, עיר בטוליה, ש... מצילה את העיר שלה מחורבן ואת האזור מידי אלפוניוס הנציב הרומי שמגיע וצר כאן על היישובים. יש הרבה ויכוחים בין החוקרים, האם מדובר בסיפור אמיתי או שאיזשהו בדיה או איזשהו סיפור עם לקח היסטורי ולא אמיתי ולא מבוסס. אדם זרטל בסקר שלו כאן מוצא שיכול להיות שהסיפור עצמו אכן סיפור אגדתי, אבל הוא מבוסס על, הוא לא בא מהאוויר, הוא מבוסס על מציאות יישובית נכונה ואמיתית שהייתה כאן באזור. הוא אפילו מזהה את העיר בטוליה עם חירבת אל חרייק שנמצאת על הרכס הצפוני של עמק דותן, ובתוך היישובים הללו שמוזכרים בספר יהודית נזכרים אכן חלק מהיישובים שאנחנו רואים כאן מסביב. ומהסיפור הזה אנחנו לומדים באמת על אותו סיפור הנראה, ככל הנראה, של אותו מצור רומי או אותו היסטוריה של היישוב היהודי כאן בסביבה. בספר לפחות הסיפור מסתיים בניצחון, ולכן יותר נכון להקדים את הסיפור שמסופר בספר, או לפחות את המאורעות, לתקופה הפרסית שיבת ציון, וזה יותר מתחבר לנו למגילה, שאכן בהתחלה לא יניחום, זאת אומרת, בתחילת של פליטים לא יניחום פה לעזור, לא נתנו להם להתיישב כאן, הם מתעקשים ומתיישבים ומצליחים אכן להיחס כאן בסביבה. באמת בתקופה, רק אסיים את זה שבאמת בסקרים הארכיאולוגיים שאדם זרטל מקיים כאן, אנחנו רואים כאן באמת שני גלי התיישבות. גל התיישבות אחד, כמו שדיברנו עליו, בתקופת ההתנחלות. בתקופת ההתנחלות כל האזור הזה, אפשר לומר שני שליש מהיישובים שמוקמים בכל האזור הזה, הם יישובים ישראלים חדשים. עם חדש מגיע לכאן. קרמיקה משלו, סגנון בנייה משלו. באמת אנחנו רואים כאן את בני ישראל מתפרצים להר המרכזי. נחלת מנשה היא אחד המקומות החשובות בהתנחלות של עם ישראל. כמו שאנחנו מדברים על יהודה בדרום, הרי שמנשה כאן בצפון היא אחד מהנקודות ההתיישבות המיוחדות סביב העיר שכם וצפונה וגם דרומה, מקו, נקרא לזה מקו בית אל ועד קו של עמק ישראל. כאן יש את ההתנחלות השורשית של ארץ ישראל. אנחנו מוצאים פה גם את שבט אשר, שלא מצליח בהתחלה להוריש את את הנחלה שלו, מתיישב ביחד עם מנשה באזור, וזה עניין כבר לטיול אחר. בהמשך, בתקופה הפרסית, אנחנו באמת רואים את היישובים עוברים כאן התחדשות. זאת אומרת, יש פה בשיבת ציון חזרה של יהודים, חזרה לכאן, ולאחר מכן בתקופת המשנה, בתקופת בית שני, אנחנו רואים כאן עלייה נוספת בכל האזור הזה. אני רק אקריא לכם עוד איזשהו באמת חלק שמראה קצת על הנושא של הספוז. אז איפה זה? קראתי את זה. טוב, אני רציתי להדפיס איזשהו ציטטה, אבל בכל מקרה, אנחנו לומדים על ההיסטוריה של היהודים כאן מהכתובת של הערים המותרות בתחום סבסטי, כן, כתובת רחוב. אנחנו לומדים שיש כאן התיישבות יהודית ענפה, אנחנו מוצאים אותה בכתובות, זאת אומרת, אלה ערים יהודיות שבהם מותר, הסחורה שלהם מותרת. אנחנו מוצאים פה סימנים להתיישבות יהודית גם בבתי כנסת, כתובת ייני שנמצאת מזרחה מאיתנו, בית הכנסת בפחמה שלא ברור אם הוא בית הכנסת שומרוני או בית הכנסת יהודי.
לפני שנה וחצי אני וז'אבו ניסינו לחפש שם באזור המסגד את איפה מאיפה הגיע אותה אבן, אותו משקוף. המסגד שם בנוי על בסיס כנסייה קדומה, זאת אומרת לפני זה היה שם כנסייה. בדרך כלל אנחנו יודעים שהכנסיות הקדומות היו הרבה פעמים מבוססות על בתי כנסת קדומים, זאת אומרת הבית הכנסת הוסב להיות כנסייה ומכנסייה הוסב להיות מסגד. אכן אין ספק שהמסגד שקיים שם כיום הוא על גבי כנסייה עתיקה, ובהחלט יכול להיות שגם בית הכנסת עתיק, רק לא שלא מצאנו, כבר עבר המון שינויים, לא מצאנו. אבל את המשקוף עם התבלית היהודית שנמצא מפחמה, נמצא במוזיאון ישראל, פעם הוא היה מוצג בתערוכות, כרגע הוא נמצא במרתפים. אנחנו נעלה לכיוון התל, נעשה סיבוב קצר, נראה את מערכת המים, ונראה את חזרה לשביל, ונתחיל ללכת לכיוון... לכיוון הנקודת ההתחלה. אנחנו מודים למחת מנשה, אגב, חזי נחמה, שאלף אפשר לנו היום לטייל פה, זה לא פשוט, אנחנו נמצאים בתקופה שהקשב שלו להרבה דברים, ותודה לכל אחד בעצם שהגיע לכאן, כן, ולמד את ארץ ישראל ברגליים.